ארזתי ציוד ונסעתי לאילת כדי להגשים עוד חלום. קורס צלילה חופשית. את האמת שזה היה ממש קשה. היה לי קשה עם הפימפומים, היה לי קשה לרדת, היה לי קשה להישאר מתחת למים, ניסיתי כל מיני שיטות אפשריות. אבל מה שחשוב זה שהמשכתי והמשכתי ולא ויתרתי לעצמי. אני מאמינה שבסוף אני אצליח.